לצאת לבלות על שתיים. יאללה, קדימה. לא יודעים מה יש. שלוש, ארבע, יצאנו. קדימה, קדימה. עדי, את ביוון מחר, אז ביותר משחיות. לא, לא, עד לא, את לא רצה. לא, בסדר. יכולה כרגע שתיים. ראית מה הצעירה לא עשתה? חמודה. לא עשתה שבע ושבי כאילו. עפקה ברפות. יש עדי בן ציון, נועה מלכה, נועה מונחו וגיליה. השער עוד פעם שוב, חלק מפיסטי השער.